אקשן. הלו? הלו? לא מצלצל הטלפון, רקום. הלו, אני הגעת למפגר עירייה? שלום. הלו? מדבר אלי. אלי, מפניות הציבור, עיריית עפולה. מה אפשר לעזור בבקשה? אלי, לאן אני הגעת? לאן שצלצלת, עיריית עפולה. אבל אמרו לי מפגר עירייה מדבר. כן, בבקשה, מה אפשר לעזור לך? אני יכולה אצלך להתלוננת? את יכולה להתלונן מה שאת... לכל נושא שאת רוצה, רק את הפרטים שלך, בבקשה. קוראים לי לריסה סקשיפשיצקי. באיזה רחוב את גרה? כתבת שם משפחה שלי? כתבתי... איך כתבת שם משפחה? כתבתי שם משפחה שלך, משמאל לימין כתבתי. כן, בבקשה. אין לי בבקשה ממך, אף אחד בעולם לא יודע כותבת שם משפחה שלי. סקשיפשיצקי. נתקלת בבן אדם שיודע לכתוב את השם משפחה שלך. בבקשה, מה אפשר תייית לעזור? אותו? מייתת לי אותו, אלי? למה אתה לא תכתוב לי? גברת, מה הבעיה שלך, בבקשה? במכתב תשובה כותבים לי קספיצקי, משקיצקי, סקשיפשיצקי. מה אפשר לעזור לך, בבקשה? תגידי באיזה רחוב את? אני אומרת לך, רחוב זבולון 3, מעל קיוסק של אבו מורחה. אוקיי, רשמתי. כן, מה אפשר לעזור לך? עכשיו אני מדברת איתך, יש לי בעיה של גודל. כן, תמשיכי, שרשמתי, כן, בבקשה. בעיה של גודל. אני התקשרתי מנהל ארנונה. אמרתי לו, גובים לי גודל נכס 107. אני אין לה 107. אני יש לה חדר אחד, וסלון אחד, וכלבה, ובעלי וזהו. אוקיי, מה שאני מבקש שתעשי מחר, יש קבלת קהל במחלקה הטכנית שיבואו ויבדקו את נושא גודל הדירה שלך, כולל, תביא לנו את התלוש שאת משלמת. יביא לו את בעלי, לא את הכלב. צריך נשאר אצלי. תביא לנו את השובר תשלומי של ארנונה, ואנחנו נבדוק שוב עם מחלקה הטכנית את הגודל המדויק. רגע, אלי, תן לי גומרת מדברת את כל הבעיה. כן, בבקשה. יש עוד בעיה, יש המשך. כן, בבקשה. זה אותה בעיה, זה לא בעיה אחרת. אני אמרו לי בארנונה מודדת את הנכס. אני הלכתי כל הדירה, ספרתי צעדים, 1, 2, 3. מדדתי, אין 107. שלחו לי מודדת של עירייה. לא רק הקטינו נכס, גם הגדילו נכס. אוקיי, מה שאני מבקש, בבקשה, שתבואי מחר לקבלת הקהל במחלקה הטכנית עם השובר, ואני אהיה אחראי לזה שיבדקו בתוכניות ובשטח אם זה תואם. הטלפון שלי, יש לך ידוע, נכון? בוודאי, אתה מפגרת עירייה. זה שיהיה מחר אנחנו נדבר.